ולקראת יום העצמאות, הנה אפליקציה שלא תשמעו עליה במדורי הגאדג'טים. iNakba היא אפליקציה סלולרית תלת לשונית חדשה, המבוססת על גוגל מאפס. האפליקציה מאפשרת למשתמשים בה לאתר את היישובים הפלסטינים שנהרסו בנכבה מאז 1948, ללמוד על אודותיהם ואף לצפות בתמונות וקטעי וידאו. האפליקציה מאפשרת העלאת עדויות ותמונות מהיישובים הרוסים. אירוע ההשקה התקיים בערב יום העצמאות הישראלי, יום שני, 5 במאי בשעה 8 בערב, במשרדי עמותת זוכרות. בין הדוברים באירוע פרופסור אילן פפה, פרופסור אורן יפתח אל, פרופסור יוסף ג'ברין, פרופסור סלמן אבו סיטה ואורי זקהיים. האפליקציה תהיה זמינה באפסטור לאחר ההשקה.